הדברים לעילוי נשמת רבי בן ציון רז בן חנה. רוח השם תנחם בגן עדן, רפואה שלמה כבר בצר שלו, בעזרת השם, רפואה שלמה של כל חולי עמו ישראל, כל חולי עמו ישראל. השם מברך אתכם, נשמע בשורות טובות. מורי ורבותיי, נתחיל עם הקטע, עם הנושא ההלכתי, לאפות עוגת גבינה בתנור בשרי. היום משתמשים בתנור אפייה המון המון במטבחים, גם לבשרי, גם לחלבי. מי שיכול לרכוש בבית תנור אפייה שיש לו שני תאים, אחד בשרי ואחד חלבי, את הבשרי למעלה ואת החלבי למטה, כי בדרך כלל בבשרי יש יותר זהה, יותר עדים, וכך גם אם אין עטימות טובה בתנור, אז זה עולה ללמעלה. אבל אם הבשרי יהיה למטה ולמעלה חלבי, ועופים את שניהם בבת אחת, יש לי בעיה. לכן, לכתחילה, טוב שיהיה בבית, היה הכי טוב שיהיה תנור אפייה, אחד בשרי ואחד חלבי. אבל לצערנו הרב זה לא ילך. לכן, אני אומר, כאשר יש לנו תנור עם שני תאים, זה מצוין. אחד לאחד אותו לבשר, אחד לחלב. האם צריך לקנות תנור עם כשרות? יש היום בחנויות. צריך לדעת, כל הנושא שאין פה עניין של כשרות. כל הרעיון של הכשרות שיש איתום טוב בין התא התחתון לתא העליון. כי אם הגברת תרצה לאפות יחד, גם בשר וגם חלב, כל אחד בתא אחר, צריך שיהיה איתום, איתום בצורה טובה שאין זהה, אין עדים. אין, כן, לא עולה שום דבר. לכן ראוי לרכוש עם כשרות. נכון שהיה עדיף שני תנורים, כמו שיש לנו מיקרוגל, פעם דיברנו, לכתחילה שניים, או לייחד את המיקרוגל רק לבשרי או רק לחלבי, לפי רוב השימוש שיש לך בבית. למה? כי צריך לדעת, מיקרוגל זה קצת יותר קל מתנור. מיקרוגל, גם אם תחמם מאכל 5 דקות, 10 דקות, לאחר שהוא יצפצף, תיגע בדפנות של המיקרוגל, זה קר. אבל בשונה מתנור, יש גוף השחמה בפנים, שאתה לא יכול לגעת בדפנות של התנור, זה חם מאוד. ולכן, בתנור לכתחילה, אם יש לי תנור אחד בבית, אני ממתין לכתחילה, כפי שעומד נבהר יותר, 24 שעות שאני לא משתמש בין בשר לחלב. מה רעיון? שגם אם בלוע בדפנות זהה של בשרי, השבטתי את התנור 24 שעות, הזהה, מה היא נעשית? נותן טעם לפגם. וככה אין לנו בעיה, זה נפסל חוץ מכבודכם מאכילת כלב, ואני יכול לחמם חלבי. עדיף גם להסיק את התנור 10 דקות רבע שעה על חום גבוה. הרבה פעמים אדם יש לו בבית תנור עם שני תאים, והוא בטוח שזה מצוין, הוא עושה למעלה בשרי למטה חלבי. אבל הניסיון מוכיח, כעבור מספר שנים הגומיה נשחקת. אם הגומיה נשחקת, עדים מהבשרי או מהחלבי, זה לא משנה, עולים אחד לשני, צריך דבר הזה וצריך זהירות גדולה. תנור בזמן... פעם היו שמים את המאכלים על קרקעית התנור או על תפנות התנור, אבל היום, מה פתאום? התפנות הם מחממים, אבל איפה האוכל נמצא? על גבי מגש. על גבי מגש, לכן הרבה יותר קל מזמן הגמרא. איש, מה כבודו שואל? בהחלט, בהחלט. הפרדה, תא בשרי, תא חלבי, מצוין. עכשיו, צריך לדעת, אישה שיש לה בבית תנור אחד, והנה היא רוצה לאפות, להשתמש עוגת גבינה, כמו שפתחנו, לאחר מכן היא רוצה להשתמש חלות לשבת, עכשיו היא צריכה להמתין עוד הפעם 24 שעות. איך זה הולך הדבר הזה? קודם כל ראוי לומר, ההלכה, כל ההלכה של 24 שעות זה לכתחילה, בדיעבד. אישה שמוצאת את עצמה ערב שבת, אין לה 24 שעות, היא רוצה גם לאפות
בשרי, וגם לאפות דבר שהוא חלבי, האם היא יכולה? התשובה היא כן. איך יכולה? אין לה 24 שעות. במידה והיא תדליק את התנור על חום הכי גבוה במשך חצי שעה, וכמובן תבניות נפרדות, אפשר. חכם עובדיה עליו השלום לכתחילה מצריך 24, אבל היות ומדובר פה מי שיודע את ההלכה בהיתר הבלה, לא באיסור הבלה, מעיקר הדין די בהדלקה על חום הכי גבוה חצי שעה. אם הוא יכול, יש לו 24 שעות, הנה מה טוב, אבל אם לא, לא צריך להחמיר על הגברת בדבר הזה. כמובן שאנחנו מדברים שהתנור נקי, אם התנור יש שם שריות בשר, יש שם חתיכות, יש שם לכלוכים בעין, לא יעזור לי. למה? כי יש שם ממש, זה מתבשל שם חתיכות בשר. צריך לנקות את התנור, לאחר מכן להסיק אותו תבניות נפרדות. כשאני אומר תנור נקי, הרבה פעמים יש שם כתמי שומן, כתמים כאלה ואחרים שחורים, לא צריך להיבהל מזה. זה אין לו שום דבר, אין לו שום ממשות, הוא לא ראוי לשום דבר, ולכן לא צריך לפחד מאותם כתמים. זה בסדר, צריך לפחד מכתמים שבלב, זה כן, הכתמים שבתנור לא צריך לפחד, ולכן זה יהיה מותר. עכשיו, אישה, כמו שאמרנו, נחזור לשאלה, היא רוצה לאפות עוגת גבינה, אין לה 24 שעות, תדליק את התנור חצי שעה על חום הכי גבוה, 240 מעלות, המינימום בתנורים היום, לאחר מכן במגש נפרד יכולה להכניס את הבשרי, או להפך, זה לא משנה. בפרט בעוגות גבינה שלנו זה יבש, זה לא נוזלי, ואז מה? הרב עובדיה עליו השלום מביא שכל הדין של זהה, זה פתחי תשובה, נאמר דווקא בנוזלי, אבל ברגע שהוא יבש לא אומרים זהה מילתא, הרבה יותר קל, ולכן רוב העוגות לא ידוע לי על דברים נוזליים, לכן הרבה יותר קל. ישנם כאלה שיש להם תנור פירוליטי. תנור פירוליטי זה תנור שהוא מנקה את עצמו על חום מאוד גבוה, כמעט 500 מעלות, והוא אין בעיה. אם יש לך כזה תנור, אתה יכול להשתמש בו גם לבשרי, ותכף לאחר מכן, אחרי שהפעלת את המנגנון של החימום של הפירוליטי, אתה יכול להשתמש בו לחלבי. הרבה נשים שואלות, הם השתמשו במגש, בתבנית אפייה, בשרי בטעות לחלבי, או להפך, בחלבי לבשרי, האם התבנית נאסרת או לא? לכאורה, מי ששומע את השאלה אומר, נאסרת. למה נאסרת? היות ויש לי פה על ידי חום, וצריך ליבון כדי, כבולו כך פולטו, מכילה, היות ומדובר פה בהיתר הבלה, אני חוזר על היסוד הזה, היתר הבלה, היה לי פה חלבי היתר, לא איסור, ולאחר מכן משתמשים בבשרי היתר, נכון שאסור באותה תבנית, אבל בדיעבד, בפרט אם עברו 24 שעות, זה היתר הבלה. מה לעשות, אותה גברת שואלת? להכניס את התבנית לתנור, להדליק אותו שעה על חום גבוה, זה נקרא ליבון קל. ליבון קל זה יותר טוב מהגעלה, אז זה מצוין. תעשה לו ליבון קל וזה בסדר גמור, לא צריך לחשוש לזה. מה זה? שיהיה ליבון טוב, אוקיי, אפשר גם 45 דקות. לכתחילה, לכתחילה. בני אשכנז מחמירים לא להשתמש, אם יש לו תנור עם תא אחד, לא להשתמש בו גם לבשרי ואחר כך להפוך אותו לחלבי. למה? המגן אברהם, המגן אברהם כותב בסימן תפסה מחלף שלא להשתמש, לא להפוך כלי מבשרי לחלבי. דעת מרן השולחן ערוך שאפשר. מגיע הגברת אומרת, תקשיב, יש לי מלא סירים בשרי, יש לי מחסור בסירי חלבי, אני רוצה להפוך מהבשרי לחלבי, או להפך. לנו בני ספרד מותר, תעשה הגעלה ומותר, אבל בני אשכנז, קרי המגן אברהם, החמיר, נהגו לא להפוך כלי מבשרי לחלבי. לכן האשכנזים לא משתמשים בתנור עם תא אחד, יש להם שני תאים, אחד לבשרי, אחד לחלבי, וגם לכתחילה לא ביחד להפעיל את המנגנון. אבל לנו בני ספרד אפשר להשתמש באותו תנור,
כמו שאמרנו, לכתחילה 24 שעות, הסקת התנור, אין לך 24 שעות, גם אם לא, תבניות נפרדות, הסקת התנור חצי שעה על חום גבוה, אפשר להשתמש בתנור הזה גם למאכלי חלב, גם למאכלי בשר. את השתמשת בתנור בשרי ערב שבת, לאחר מכן אפינו חלות לכבוד שבת, האם החלות הללו מותרים עם חלבי, או להפך, השתמשנו בתנור חלבי, לאחר מכן אפינו חלות, רוצים לאכול את החלות עם החמין בשרי בשבת, התשובה היא מותר. אין בעיה, אנחנו בני ספרד מקילים בדבר הזה, זה נקרא נותן טעם, בר נותן טעם, וזה בסדר, בסדר גמור. שלא יהיה שאריות, כבודו בדיוק לא שמע אותנו ודיברנו בזה, יש הרכוח. יש בבית תנור טוסטר אובן. טוסטר אובן רוצים להשתמש בו גם לבשרי וגם לחלבי. זה כמו תנור. בדיוק אתה לא יכול להשתמש באותם מגשים גם לבשרי וגם לחלבי. ואם אתה רוצה, השתמשת בשרי עכשיו חלבי, תמתין 24. אני מכיר הרבה בתים של אנשים יראים ושלמים, יש להם תנור אפייה לבשרי וטוסטר אובן לחלבי, הוא לא תופס הרבה מקום, זה מצוין, בפרט לאשכנזים. טוסטר אובן, אני חייב תבניות אחת פעמי, הן מצילות אותנו בנושא הזה, להדליק אותו, להסיק אותו, ורק לאחר מכן להשתמש בו. טוסטר פיצה, אני לא יכול להשתמש בו גם לבשרי וגם לטוסט נקניק בשרי, אתה לא יכול. אז מה? אין, זה רק לטוסט פיצה, אם אתה עושה איתו גבינה, תייחד אותו. אתה רוצה לעשות טוסט נקניק, תקנה עוד מכשיר כזה 50 שקלים, ותכתוב עליו בשרי, ואם הילדים רוצים יעשו בזה. אבל לא להשתמש באותו טוסטר פיצה גם לזה וגם לזה. יש חכם מארון הרב זכאי, הוא אומר שאם זה עטוף בשתי עטיפות של נייר כסף, לכאורה הוא צודק ויהיה בסדר, אבל לא לכתחילה, לא. אנשים שואלים, הרבה פעמים הם קונים תנור משומש. יש בפרט אברכים, עוברים פה, עוברים שם דירה, זוג צעיר. לא, עכשיו הם לא רוצים לקנות את כל המכשירי חשמל, בעזרת השם, יבוא הזמן, לא עכשיו. מה עושים? קונים תנור יד שתיים. היד שנייה הזו, זה מהווה לנו בעיה, אלא אם כן אתה יודע מי מוכר לך שהוא אדם שמקפיד על כשרות. אתה לא יכול לקנות מהאינטרנט יד שתיים תנור אפייה, מי ישתמש בזה? מה ישתמשו? אומר לך לא, לא, הכל בסדר, תודה רבה, כי הוא רוצה למכור. אנחנו חוזרים על אותו יסוד הזה כל הזמן, אדם שרוצה למכור אין לו נאמנות, הוא נגוע בדבר, הלכה בחושן משפט, אדם שנגוע אין לו נאמנות. אתמול היה לי שיעור ב... יש ישיבה בטלסטון של הרב טופיק, ומפה לשם, משם לפה, בא תלמיד בחור והיה לקיבוץ שם, הוא אומר לי, כבוד הרב, ההורים שלי קונים בשכונת הבוחרים, לא אגיד את המקום, ואין שם תעודת כשרות. אנשים יראים ושלמים. רבותיי, אני חוזר על הדבר הזה, יכול להיות שזה היה מצוין פעם בזמן הרבנים הגדולים, היום לא לקנות, מה אני מתכוון? אדם שהוא היה אדם ירא שמיים ופתח חנות וכל גדולי הדור קנו אצלו, מצוין, אבל הרבה פעמים אותו אדם איננו, אותו אדם כבר התבגר, זה סוף כל האדם, אין מה לעשות, הוא לא נמצא בחנות, החנות על השם שלו. מי מנהל את החנות? הילדים, החתנים, הנכדים, שהרבה פעמים, הרבה פעמים אינם שומרי תורה ומצוות. על מי אתה סומך? על מי אתה סומך? היום הלוואי ונסמוך על אדם ירא שמיים. ואני מדבר לעצמי, איך אפשר? אדם נגוע. לכן אני חוזר, לא קונים ללא תעודת כשרות. אלא אם כן, הרב שלך אמר לך אחרת, תעשה מה שאמרו לך, אבל לכתחילה לא לקנות בדבר הזה. מה שאמרנו שאם אפינו פרווה בתנור בשרי, בין יומו אפינו פרווה, שזה פרווה לכל דבר, זה לדעת אנחנו, הספרדים, בני אשכנז החמירו בזה, כן כבודו? לא רוצה להזכיר שמות, תרשה לי מחילה. לא יודע, תשאל את הרב שלך. רבותיי, קיריים של גז, קיריים גז
משתמשים בו הרבה פעמים גם לבשרי וגם לחלבי. הבאנו בספר שלכתחילה ראוי שאדם יהיה לו, זה בעיה של מקום, שני קיריים. קיריים, אני מדבר על החצובות, אחד חלבי ואחד בשרי, זה הכי טוב. למה? הרבה פעמים נופל, הרבה פעמים יש שעריות, אחד חלבי, אחד בשרי. והתקשר אליי איזה אברך מקראת ספר, אומר לי, אני כל כך משקיע במטבח מודרני, היום משקיעים הון תועפות. הוא אומר, אמרתי לאשתי, תקשיבי, אם זה לכתחילה אני קונה. אבל אדם שאין לו את זה, ומשתמש באותם קיריים, אחד לבשרי ואחד לחלבי, אין מה לעשות, שישתמש באותם קיריים גם לבשרי וגם לחלבי, אבל לא ביחד. הרבה פעמים ניתז מהחלבי לבשרי. עכשיו ערב חג שבועות, יש נוהגים לאכול מאכלי חלב, כמו שהרב אוהד ציון העריך בנושא, ואוכלים גם בשר. ויום טוב, חג לכל דבר. דרך אגב, שאלה, אני לא אענה תשובה, לא כתוב בכל התורה, כתוב וספרתם לכם אחרות השבת, הכל טוב ויפה, איפה כתוב שזה חג מתן תורה? לא כתוב. הרבי שמעון, איפה כתוב? סוכות כתוב, פסח כתוב, חג שבועות לא כתוב, מתן תורה לא כתוב. בגלל זה לא כתוב, את העיקר לא כתוב. הפשטות שכל השנה זה מתן תורה, אבל נדבר בהזדמנות. בכל אופן, עכשיו אנשים רוצים גם לבשל חלבי, גם להשתמש מוצרי חלב, גם לבשרי, לא ביחד על הקיריים. הרבה פעמים ניתז וזה חם, יכול להיות מצב שהוא אוסר את הכל. אני אומר, צריך זהירות בדבר הזה. אבל לא ביחד, לא ביחד. מצוין. קיריים מזכוכית, יש קיריים קרמיות היום, מזכוכית. אנחנו בני ספרד נוהגים לתת לזה דין זכוכית, וכמו שאנחנו הספרדים כדעת מרן משתמשים בכלי זכוכית גם לבשרי וגם לחלבי, אין בעיה, ולכן נכון, לכן אפשר להשתמש בקיריים זכוכית הללו. השתמשת לחלבי, תכף ומיד לבשרי, גם אם נשפח, גם אם נפל, ניקיון בלבד, וזה מועיל, אין בעיה בדבר הזה. הרבה שואלים עכשיו ערב חג השבועות, אני רוצה לומר מילה אחת, קונים מוצרי גבינה, אשריהם ישראל, לרכוש מהדרין. למה? המוטיב המרכזי במוצרי, אם זה הגבינות, אם זה כל השמנות, כל מה שיש היום, מהו? חלב. חלב שהוא לא מהדרין. אם המוצר לא מהדרין, הרבה פעמים זה בגלל שהחלב לא מהדרין. חלב לא מהדרין, זאת אומרת חלב שנחלב בשבת, הרבה פעמים בעיות של, לא רק של שבת, זה גם יכול להיות בעיות של פיקוח, ויש מי שאומר חלב נוכרי. נכון שיש היום מצלמות, אבל זה גם כן פרות שעברו ניתוחים, הערכנו בזה פעם. אני אומר שוב, לכתחילה לרכוש את המהדרין, גם חלב, גם גבינות, השמנות, הרבה פעמים תבדקו טוב, כתוב על זה רכיבי אבקת חלב נוכרי, אנחנו משתדלים לא לאכול את זה. אם זה יש של מולר, חברת מולר, כתוב על זה ג'לטין דג, יש היום גם לרב רובין, הג'לטין מקסקסים של דג. אנחנו בני ספרד, קרי לדעת הגרא יוסף זצ"ל, מותר. אין בעיה, כי הג'לטין הזה נשחק טעמו ואין בעיה. אבל יש מבני ספרד, עליו השלום הרב מרדכי אליהו זצ"ל ועוד, שהחמירו בדבר הזה בגלל חמירה סכנתה מאיסורה. אם אתה יכול, שנעבור, איך אומרים, בשלום את הזה, כל העוגות גבינה הללו, לשאול מה הכשרות של זה, מי עשה את זה, השכנה הכינה, חזק וברוך, באיזה תנור, מה הגבינות, מה הכשרות, למטה יש את השכבה של קמח, מי ניפת הקמח. אני לא מדבר על הברכה, הברכה זה הרבנים יגידו לכם, האם מה העיקר פה, אבל חברים, לכן צריך זהירות בדבר הזה, שחלילה לא ניקשל. פלטה של שבת, רוצים להשתמש בו גם לבשרי וגם לחלבי, אין בעיה, אבל שיהיה נייר כסף שחתוך מערב החג, שיוכלו לשים אותו, רוצים לחמם פיציות, כל הדברים הללו, פיצות, הכל טוב ויפה, אבל לשים נייר כסף, משהו חוצץ, אם כל השנה אנחנו משתמשים עליו לבשרי, להיזהר בדברים הללו. מיקסר פרווה, והוא רוצה להשתמש בו לחלבי,
אין בעיה, גם מה שמסתובב במיקסר הוא לא מגיע לידי חום יד סולדת, אין בעיה בדבר הזה וזה בסדר גמור. אוקיי, יש נושא, אין בעיה בדבר בכלל אם אנחנו רוצים להשתמש במפות שולחן. זאת אומרת, הילד רוצה לאכול חלבי והאבא, אמא רוצה לאכול בשרי מצוות החג, הוא לא אוהב חלבי, יש כאלה. לא לאכול באותו שולחן, הלכה מפורשת, אלא אם כן יש מפה, יש משהו שמפסיק ביני לבינו, משהו שיזכיר לי שהוא אוכל חלבי ואני אוכל בשרי. למה? אדם מהרגילות שלו, מרן מפורש, אדם מהרגילות שיכול בסימן פייחת יכול לקחת בטעות ולטעום, זה הבן שלו, זה אשתו, לכן לא אוכלים על שולחן אחד, זה בשר וזה חלב. אפשר אם יש הפסק, הפסק, כן, לחצוץ אני אומר, משהו שלא רגיל שיהיה. אם אוכלים על אותו שולחן שאוכלים בשרי, צריך לשים איזה מפה כדי לאכול חלבי, אם כי בדרך כלל היום זה נקי, אוכלים בצלחות ואין לנו בעיה, אבל צריך זהירות עם כל החלבי הזה, שנעבור אותו בשלום, צריך זהירות. אכלת חלבי ולא עברו שש שעות, אכלת גבינות קשות, פיצות, לא יודע מה, ואתה רוצה לאכול בשרי, כמה זמן עליך להמתין אם בכלל? בני אשכנז החמירו שש שעות, יש מהם החמירו שעה, אנחנו הספרדים כינוח והדחה, לשתות משהו, לשטוף את הפה, לשטוף את הידיים, ואפשר לאכול את הבשרי. מי שיכול להחמיר לפחות חצי שעה בין החלבי לבשרי, תבוא עליו הברכה. כן, לא שומע. גבינה צהובה, מחלוקת הפוסקים, הבאנו בספר האם יש לו דין של גבינה קשה או לא, רוב הפוסקים דעתם שלא, הרב אלישיב זצ"ל החמיר בדבר הזה. טוב, כן, זה מלבן את עצמו, לאיזה צורך שזה ממש לא משאיר פירור אחד, פירור אחד, הכל מתנקם, זה נקרא תנור מנקה את עצמו, פירוליטי. זה כדאי לחשוב על זה רבנו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אנחנו קיבלנו, למה זה כל כך קשה לך להמתין? אתה לא נראה מוזנח, בסדר, אני צוחק, אבל רבנו, זה ההתגברות שלנו, וקיבלנו פסקי מרן השולחן ערוך, ואנחנו לא זזים מזה. מוריי ורבותיי, נאמר משהו בתקופת הזמן שאנחנו נמצאים. הקדוש ברוך הוא דיבר אלינו, מדבר אלינו, ואני מקווה שהוא לא ידבר הלאה אלינו. היה לנו שנה שלמה את מגפת הקורונה, אנחנו כבר הספקנו לשכוח, חזרנו, הכל כרגיל, חוזרים לשגרה. מוריי ורבותיי, תקופה של שנה שלמה שאנשים נענקו, כל אחד והבעיות שלו, שנה שלמה שהפרצוף היה נראה כמו תשעה באב, ואמרנו אנחנו נחמיר ונקבל ונהיה ביחד, כי אם הקדוש ברוך הוא אומר לנו תהיו בבידוד, כנראה שהתיקון הוא להיות ביחד. הלאה, עבר. היה לנו את אסון מירון, 45 אנשים קדושים, הקדוש ברוך הוא לקח, אמרנו נקבל על עצמנו, כן זה בטח עניינים של ואהבת, והנה ואם נדרסו איש על ידי אחיו. עבר, היה שבוע התחזקות פה שם רבנים, נגמר. מוריי ורבותיי, הקדוש ברוך הוא אומר תתעוררו, אזעקות, טילים, צריך, מה אנחנו לומדים מזה? אין סתם. הגמרא אומרת אם אדם שומע רעמים בחורף, רעמים, זה בא לפשוט הקמומיות שבלב. רעמים, אז מה זה הזעקות בקיץ? מוריי ורבותיי, זה פחד פחדים. מה הקדוש ברוך הוא רוצה? הוא רוצה משהו מאיתנו, אנחנו לא מבינים את זה. לעניות דעתי אני לא יודע, אני בקושי יודע, לעצמי ורק לעצמי אני מדבר, יותר שלום
אהבה ואחווה בין איש לרעהו, בין האיש לאשתו, בין אדם לגיס שלו, לאח שלו, למשפחה שלו. דוד המלך אומר, שאלו שלום ירושלים, ישליו אוהבייך, יהי שלום בחילך, שלווה בארמנותייך. אתה רוצה שקט בחילך, בבית, בעיר שלך, בשכונה שלך, יהי שלום, תחיו בשלום. מבטיח לנו דוד המלך, שלווה בארמנותייך. אם יש שלום בינינו, יש שקט ויש שלווה. אנחנו נמצאים ערב חג מתן תורה. אנשים כן בלילה ונלמד כל הלילה, כל טוב ויפה, ונאכל מאכלי חלב ועוגות גבינה. אם היית ער כל הלילה ואכלת מאכלי חלב, אתה חושב שזהו? זה מה שהקדוש ברוך הוא רצה? בטח, ללמוד תורה אין יותר חשוב מהדבר הזה. אבל מורי ורבותיי, אם אדם יושב בבית הכנסת והתנדנד כל הלילה, לא רק כל הלילה, כל הלילה וכל היום, אבל הוא, יש עליו שנאה, קנאה ותחרות, הוא לא בשלום בית עם אשתו, הוא לא בשלום עם המשפחה שלו, השכנים רוצים לאכול אותו, זה לא שווה שום דבר. ואיכן ישראל נגד ההר, אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא, כשאתם ביחד ואוהבים זה לזה, אני נותן את התורה. אחרת אין שום עניין, אין שום עניין, זה הולך לסמכמם ברמינן. יותר חשוב בקבלת התורה, שלושת ימי הגבלה, תראה מי אתה מקפיד, מי מקפיד עליך, עם מי אתה חלילה לא בסדר. הרי לא לחינם כתוב, עצם האחדות, אילו קרבנו לפני הר סיני ולא נתן לנו את התורה, דיינו, עצם הקירוב, עצם האחווה, עצם האהבה בין אחד לשני. אומר המדרש, אדם שיש לו מחלוקת עם חברים, עם אנשים, סנוי הוא אצל הקדוש ברוך הוא, סנוי, מפחיד. הזוהר הקדוש אומר, צלותה לא סלקה לעלה. בר מינן, התפילות שלך לא עולות, נשמה טובה. תתפלל, תצעק, מי שברך, תגיד, לא יעזור. תלך 40 יום, 80 יום, לא יעזור. למה? למה? כי אתה רב עם אנשים. אומר הקדוש ברוך הוא, מי יותר, אנחנו. כל אחד יסתכל על עצמו כהורים. יש לנו ילדים. תראו לכם שהילדים, אחד רוצה לאכול את השני. אחד מדבר נגד השני, אחד איש מקנה באחיו. איזה הרגשה רעה. אתה אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא אבא שלכם, אם אתם לא מסתדרים, אני לא רוצה לשמוע אתכם. אתם מכירים את זה שאבא אומר לילדים רבים, לא רוצה לשמוע אתכם. אומר ריבונו של עולם, צלותה, אומר הזוהר, לא סלקה לעילה. אומר הקדוש ברוך הוא, לא רוצה. שום דבר. למה? כי אתה רב עם האחים שלך. אתה ביניכם אין אהבה ואחווה. רבי נחמן מברסלב אומר, אין דבר שיצר הרע מטעה את האדם והופך לו, שימו לב, עבירות למצוות כמו המחלוקת. אתם מכירים את זה? מצווה לדבר עליו, מצווה לסנות אותו. אמר לי מישהו, שהשם יסלח לי, אני לא סובל אותו. איך הוא יסלח לך, טיפש? איך הוא יסלח לך? זה הבן שלו, זה בן של בורא עולם, אני לא סובל אותו, השם יסלח לי. או הוא בא לדבר לשון הרע, אומר, השם יסלח לי, זה גנב. למה יסלח? אומר לך, שימו לב, יצר הרע לא יתה אותך לאכול חמץ בפסח. לא, מה פתאום? הוא יתה אותך, הוא יהפוך לך את העבירות למצוות במחלוקת. מוריי ורבותיי, שנאת חינם. אומר רבי דון סגל, אחד מבעלי המשגיחים בדור שלנו, הוא אומר, באסון מירון מתו אנשים אחד על השני חינם. זה שנאת חינם, סתם, על כלום. הם היו קדושים, אנחנו באים צריכים להתעורר. אנחנו אומרים כל יום בתפילה, שים שלום, טובה וברכה, חיים, חן וחסד ורחמים. מתי הקדוש ברוך הוא ישים את זה? מתי טובה, ברכה, חיים, חן וחסד? שים שלום.
אם יש שלום, אומר הקדוש ברוך הוא, אני מבטיח לך הכל. אבל הרבה פעמים אנחנו, אני מדבר לעצמי, לא מוכנים לוותר. לא, זה אני אראה לו מה זה. אדם עם אמונה, על מה אתה כועס? על מה אתה רב? תוותר. תוותר. איך אומר, ארחתי ימים, לא עמדתי על מידותיי. אלה שתקיפים ולא מבטרים, שם ירחם. אומר הרמב״ם, אנחנו נמצאים ערב מתן תורה, כולם ידברו איתכם ללמוד וללמוד נכון, זה חשוב ביותר, אבל קודם הלימוד, היסוד של התורה מהו? דיברנו על זה פעם, המידות, ששמאי מגרש אותו, מגיע הלל, אומר לו, תלמד אותי ותגייר אותי על רגל אחת. הוא לימד אותו כולה מצווה אחת, מה ששנוי עליך לא תעשה לחבריך. נו, אז מה? זה, הוא אמר לו, תגייר אותי על מנת שתלמד אותי כל התורה. הוא לימד אותו אולי מצווה אחת, איפה כל התורה, איך הוא יתגייר? מוריי ורבותיי, הוא לימד אותו את הבסיס ואת היסוד של כל התורה. מהו? בן אדם לחברו, שנוי עליך, אל תעשה לחבריך. אדם הרבה פעמים לא רואה את השני, וזה כואב. אומר הרמב״ם, עיקר קבלת התורה, דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. עיקר המטרה של התורה, שנחיה בשלום, זה הוראות יצרן, נחיה בשלום בין איש לרעהו. בפרשת אמור, פרשת המועדות, קראנו על החגים, מראש השנה וסוכות ופסח, פתאום יש שם פסוק, והוספך את הקציר, לקט ושכחת תשאיר לעני. אין קשר למועדות שם, הפסוק הזה. אומרת התורה, אתה נכנסת לחגים, באווירה, באורות, כמו שאומרים. הוא עכשיו, הלו, אל תעוף על עצמך, תזכור את החבר שלך, תעני. הרמב״ם אומר, אדם בחגים, ברוך השם, קונה מוצרים וקונה לביתו. חשבת על השני? חשבת על דלת ממול, על אולי אותו נזקק? הוא אומר הרמב״ם, אם לא, כאילו כבודו מכילה רק את נפשו, את ביתנו, לא דואג, לא יותר מזה. אדם בטוח, תראה איך אני מענג את החג, אתה מענג את הבטן שלך, מכילה. אם היית באמת אכפת לך, איפה השני? איפה השכן שלך? איפה אותו נזקק? דאגת לו? אולי הוא רוצה מישהו שיערך אותו? חשבת עליו? עיקר התורה, לקבל את התורה, זה ויחן ישראל נגד הר ביחד. אומר הלילה, שמעתי בחדשות, נפל טיל בחיפה, בשיכון החרדי. איזה רחוב? אהבת ישראל. אמרתי לעצמי, השתבח הבורא, לא סתם אני שומע את זה. רחוב אהבת ישראל, מי יודע מה הקדוש ברוך הוא רוצה? אני לא יודע, אני ביחד איתכם מנסה לחשוב מה הקדוש ברוך הוא רוצה. אולי, כי תורה יש המון. בלי עין הרע, בן פורת יוסף, איפה אין תורה? אבל אולי הוא רוצה קצת יותר שנהיה באהבה ואחווה. קצת פחות שיקטרגו עליך. אתה הרבה פעמים אדם מביא על עצמו סונים. לא, אני לא אבטא. רואה את השכן שלו עם פרצוף תשעה באב. למה? למה? אומר הרב פלא יועץ, לפי גודל בעלת השלום והרווח של האדם המחזיק בו, ראוי לרדוף אחריו ולסבול כל מין מסע, כי הכל קל במשקל כנגד שכר השלום. אומר רבי אליעזר פאפו, תדע לך, הרבה פעמים לעשות שלום זה להוריד את הראש, הרבה פעמים לעשות שלום כביכול זה להפסיד. אומר לך, שווה לסבול, שווה, בשביל כנגד שכר השלום. אין לך כלי מחזיק ברכה יותר מן השלום. מוריי ורבותיי, כמה אנחנו צריכים, והרבה פעמים זה מתחיל מהבית אפילו. קפדות, תתחיל בבית, שהאישה לא תקפיד עליך, שהאישה לא תוריד דמעות בגללך. אדם צריך להיזהר. יש לי קרוב משפחה בעקיפין, יש לו מלחמת עולם, כי ערבו אותי בנושא הזה. הוא בנה, לא בנה, כן, יש לי השכן. אמרתי לו, תעזוב, תוותר, מה אתה צריך את זה? לא, אני לא אבטר לו, זה מגיע לי. והוא אומר, לא, זה לא שלו. מלחמת עולם.
לא עלינו, אותו אחד, השם ישמור, אשתו אומר לי, לא, אני עכשיו, אמרתי, או רגע, הוא רוצה שנשב, ואני אהיה בורר ביניכם. לא עלינו, אשתו הושפזה, מצאו לה משהו בר מינן בראש. מוריי ורבותיי, מה צריך כפדות של אנשים? מה שאתה יכול, תוריד את זה ממך. אדם לא יכול לדעת, אדם שעולה לבית דין של מעלה, אחרי 120, ויש עליו כפדות, תדעו לכם, בורא עולם אומר, תקשיבו, פה בית דין של מעלה, זה רק דברים שנוגע אליי, בן אדם למקום, בן אדם לחברו, אני לא מתערב, תרד שוב פעם, תסתדר איתו. תדאג שהוא ימחה לך, בזה אני לא מתערב. הנה רבי שמעון, השם יודע, השם יאריך ימיו בטוב, שיבדל לחיים טובים. קרוב משפחה, זה הגיס, הוא גיס של גיסי, שהוא גיס של רבי שמעון, שיבדל לחיים טובים. אדם משכמו ומעלה, נעים לבריאות, נוח לבריאות, בין 52 פתאום לא עלינו, עוד לא קברו אותו, לא יודע, מביאים את המיטה מחול. מוריי ורבותיי, מה זה בן אדם? בן 52 בשיא הכוחו, באמצע המפעל חייו. מי הבטיח לך? מי הבטיח לך? לא, אני ואני ואני. מה אתה? מי אתה? אתה לא יודע איפה תהיה מחר. איפה תהיה מחר אתה לא יודע. לא, אני אלחם. אני אראה לו מה זה, אני לא אבטר. מוריי ורבותיי, אולי, הקדוש ברוך הוא רוצה, אני לא יודע שוב, שנוריד את הרגל, נוריד את הרגל מהגז, קצת להסתכל יותר על השני, קצת להתחשב בשני, להתחשב בזולת. אולי בכל זאת. יום אחד התקשרה איזה גברת, אומרת, בעלה קם כל יום בארבע, תיקון חצות, צדיק, צדיק. לכאורה, לכאורה צדיק. היא אומרת, כל פעם הוא מתעורר, ולוקח לו זמן להתעורר כי הוא עייף. מכוון שעון מעורר טרקטור. איזה רעש עושה השעון מעורר. אתם מכירים את השעונים האלה כמו טרקטור. הלאה, הוא התעורר. היא אומרת, אני יש לי שינה קלה, ברגע שאני שומעת את הרעש של השעון, לא יכולה להירדם. אחר כך היא עייפה בעבודה. מי ארבע היא ערה מסכנה. הוא בטוח שיש לו, מה זה עולם הבא? מעל כולם הוא יהיה, הוא אחד מעל המדבב. הוא בטוח, גזלן. אחר כך הוא מכין קפה, הוא ועם הכפית דופק אותו על הכוס בסוף. היא אומרת לי, אין, אני לא נרדמת ואני כבר קם. הוא אומר, מה, את לא עייפה? איך את לא עייפה? הערת אותי. אומרת לי, הרב, תעשה טובה, תראה מה, תדבר איתו. אמרתי לו, תקשיב טוב, תיקון חצות, תעשה ב-11, לא שאתה הולך ראשון, לא שאתה קם ב-4. אבל לא, אל תהיה צדיק הרבה, תעשה, אתה רוצה להיות באמת צדיק? לא על חשבון אחרים. לא על חשבון אחרים. אומר רבי אליהו, שעשה ב-10, אומר רבי אליהו האיתמרי, הפירוד והמריבה היא המוות בר מינן. אנחנו רוצים ברכה. אתה יודע, פעם דיברתי עם הרב יעקב חיים סופר. הייתי בישיבה גדולה. אמרתי לו, הרב, איך אני אעשה תיקון חצות? איפה אני אשב על הרצפה? אמר לי, תשב על הכיסא, על הספל, ברוך הבא, כבוד הרב. תשב, וזה מספיק. תשב רגיל כמו כולם, אף אחד לא צריך יותר מזה. מוריי ורבותיי, אני אסיים בדברי הרב חידה, הרב הגיע. ספרו ציפורן שמיר, חינם נמכר. שנאת חינם נמכרתם, לא בכסף שאתה עושה מצוות, חושב שאתה תהיה צדיק, תגאלו, לא, בזה אתה לא. אז במה כן? על ידי שאנחנו, בעזרת השם, נרבה אהבה ואחווה בבית, למשפחה, לכולם, לשכנים, הקדוש ברוך הוא יבשר אותנו בשורות טובות, נזכה לגאולה שלמה, אמן ואמן.